אז מה קורה חברים? כאן פרנזי פרו בעוד סרטון ראשון, לא בעוד, זה סרטון ראשון. יש לנו כאן אורח מיוחד, תגיד שלום. שהוא לא מיוחד, הוא לא אורח. מה חברים? כן, ברול נינג'ה בציפור סאב. כל מי שמכיר את ברול נינג'ה, שייתן לו סאב ולייק וגם לי לא לשכוח. היום אנחנו נעשה את אתגר הכן. אליה מאתגר אותי שהוא יעשה לי את אתגר הכן. כל מה שהוא מבקש ממני בפורטנייט, אני צריך להגיד לו כן, לאתגר. אם אתם מכירים את הערוץ ברול נינג'ה, אני אשמח שתגידו... הלו, מה זה פה? פרסום, חמודי? זה לא פרסום אחי, זה פעילות הצופים. מה זה פעילות? בושה. יאללה, בוא לפה ונראה איך עכשיו אתה מטמטם לי את השכל עם כל רגע כן, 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 נכון? יאללה. איי. בוא לפה. ואם לא בא לי, סתם ברגע. איי, עכשיו הוא ייקח לי את הכל, לא? כן. בסדר, מה אתה רוצה? אוקיי, הוא עלה את כמה מוח, אין מוח. אין שכל אין דאגות, אה? מזכיר לי מישהו, מוכר לך? לא. זה לא מזכיר לך אותך אולי? לא. סתם, צוחק איתך. איפה נחת? אני לא בא. נראה לי יש כאן מישהו. הופה! נראה לי יש לו נשקים או מה? זה הפרק. הופה! אחי! איזה מזליסט! ראית כמה HP אני? תסתכל כמה HP אני. מה זה לא סוגר? הופה. חמודי, אה? תראה איזה חמוד הבן יודע מה זה. אם אתה רוצה את זה. חברים, מי שמכיר אותי דרך אגב, כפי שאתם יכולים לראות, אני משחק פורטנייט. די עם הפרסום הזה, יאללה, חפרת. כל היום אתה עושה את זה. לא כל היום. נו, אז מה, אתה לא הולך לשאול אותי עם כלום או מה? יכול להיות. סלשים. טוב, בטח יאתגר אותי שלי, זה משהו טוב. סלשים. רגע, שנייה. סלשים. כן. איך אני שכחתי כבר את האתגר? סתם. אני כזה, כן. יש עליך אנשים? אני רגוע. אין, הכל טוב? שמע שבאים אליך אבל. יש פיצוץ. יש פיצוצים? אין לך טקטיקה? תנחש לי מי יש. לא תקבל. תקבל. טקטיקה. יש גם שם טקטיקה, אתה יודע. כן, אבל זה אפור, נכון? ולמי יש ירק? יש. תודה. אז כנראה אתה לא רוצה לשאול אותי כלום היום, אה? וואי, איזה תחמן אתה. כן. עכשיו מה, אני אדפק עם אפור? ועד שאני עכשיו אלך אליו? איפה הוא בכלל? מה אתה יודע? מה? נו, באמת. אין לי כוח איתו, יאו. טקטיקה לפור. בסדר, עוד מעט בטח יורידו אותך ואני אקח את הטקטיקה, איזה כיף לי. אבל מי אמר שאני ארים אותך? איך להוריד לי חצי מקו באמת שלך? כן. נו באמת. 114, יאללה, ביי. אתה בא לאנשים או שאתה רק רוצה לקחת לוט כל היום? אז אתה לא הולך... למה לשם? לא תקבל, סתם. בואו לשם. מה זה שם? אפשר את זה? זה כיף לי. מה אתה רוצה? לא צריך את זה בעצם. איפה האנשים? מה אתה צורח? מה נראה לך? לא ראית אותו, אתה בלחץ טילים. אתה רוצה לראות משהו? תסתכל, זה קרוב? נו, מה זה האש הזה? הופה, אחי! תראה זה קרוב בן אדם, נוקט אאוט. אחי, כמה לגים. לא, אחי, הוא פורץ לי, הוא יורה עליי משהו. בסדר, בוא אליי אבל, מה, אני אפרוץ לבד? מה זה קשור שאתה מאחוריי? הופה, כמה פגוע! אחי, אתה לא מבין כמה פגוע? זה הנשק הזה. אחי, הוא מת, נראה לי, תראה, ג'י.
נייס, איזה אפס. איזה אפס הבן אדם הזה. איזה לוט, אוללה, אוללה. איזה לוט, איזה כיף להתפוצץ. למה אני אומר לא? יש את הנשק החדש. איך אתה יודע? איך אתה יודע שהוא ישן? סתם. בא לך אותו? מה? הנשק הזה. כן. כן. אין לי אותו, זה כיף. מה? אין לי אותו. לא. יס. למה שאני אביא לך? יש לך אותו? בא לך להביא לי לראות לו נשק הזה? לאיזה? זה, תסתכל. אתה רק אומר זה, תראה לי אותו, תסמן אותו. איפה? איפה? מישהו פה רואה נשק? איזה נשק הילד הזה מדבר? מה אתה רוצה ממני? נו, תסתכל. אני מכיר אותך. סתם. תסתכל, תסתכל. וואי, טוב. זה חצי מהכדורים. קיבלת? תודה רבה. יופי, עכשיו אל תחפור. זה פינוקי. אוללה. כמה אני... נו, באמת. כמה כדורים, כמה עניינים, פיקו פיו. כן. תביא אותה עכשיו. מה זה אני אחשוב? תביא את זה. בושה, אני מביא פה קילים בזמן שאתה עושה שטויות. זה מישהו? איפה? מה, אתה התחלת לדמיין דברים? לא. אתה בטוח? נראה לי שאתה מדמיין הרבה. סתם, נו באמת. לא תקבל. בוא נלך לנשק של הזה. איפה? איפה שסימנתי. בוא לפה, בוא נראה אותך. מה זה? נו עכשיו, תראה כמה כדורים לקחת. מה זה הנשק הכחול שם? מה? הנשק הכחול שם. איזה, תראה. איזה? תביא את הים. נראה שזה אייר. אז מה נראה לך? אין לי? רגע, תסתכל משהו, רוצה לראות משהו? תסתכל. אתה רואה פה? בוא תסתכל. מה, נו, מה יש לך? בוא לכאן. אתה רוצה לראות משהו? תסתכל. אתה? בוא רגע. לא רוצה. זהר ממני. מה אתה עושה? וואי, אי אפשר לעבוד עליך. כן? לא. כן, די נראה לי שכן. יאבו לך, בוא נלך לחבר עליך. לאן? לאן? לדרך, נו באמת, תראי כמה כדורים לקחת לי. יאו, אתה מגזים. יאללה, עכשיו אל תבקש כלום, טוב? מה זה נחשוב? חבר'ה, אם אתם רוצים שאני אאתגר את ברול נינג'ה באתגר הכן, בוא נגיע ל3 לייקים. מתאים לך? לא, אני רוצה 5 לייקים. 5 לייקים, יאללה, מתאים? כן, מתאים. מתאים לך 5? כן. אז בוא נגיע ל5 לייקים, ואז הוא יבוא ואני אאתגר אותו לאתגר הכן. מקובל עליך? כן, מקובל עליי. בטוח? איזה גבר. בטוח מקובל עליך? כן. יופי. נו באמת, כמה כדורים. בוא לפה כבר. איפה, יש פה איפה שהוא עיריות. נו. איפה? איך ברול נינג'ה? איפה? אני רוצה לעיריות, אחי, אני רוצה הריגות. בטח, רוצה הריגות, אתה רוצה למות. אתה רוצה שיורידו אותך, נראה לי. מה איפה? אני שמעתי עיריות. שמעת יריות? והן מפחידות כאלה, כאלה. תגיד, הוא היום פה? איך? מי זה הבחור הזה שם? רואים אותי? לא תקבל, מה תעשה? אין עליך אנשים? איפה אתה רואה? מה? איזה מסה. זה. תסתכל משהו. לרקוד. ועולה. אנשים צופים ואיזה גברים. הם אוהבים לראות אותי מתענה. אתה מבין? בושה איזה אנשים אלה. הם אוהבים לראות איך אתה כזה, כן, כל היום. לא כל היום באתגר, אבל עדיין. הלאה עם האתגר הזה.
אוהב אותו. אתה ברור שאתה אוהב אותו. בוא נגיע ל5 לייקים ואז נראה אם אתה אוהב אותו, סבבה? אוקיי. 5 לייקים, סבבה חברים? 5, 1, 2, 3, 4, 5, זהו. זהו, 5 לייקים. לא, נו. איזה באסה. כי אתה מאתגר כל היום. יופי. בוא אליי. לא תקבל, מה תעשה? סתם. יש לך מקום לשמור? אחי, רגע, יש כאן אנשים. אתה שומע אוטו ויריות? בוא אליי מהר, בוא אליי מהר. אחי, מלא, איזה פחד, בוא מהר. איך הוא? סלאר, פנק! לא צריך. גם עליי. אחי, מה זה? דו, כאילו, אני עובר לאדם. איזה פחד, אחי. שתיים עליי, אחי, שתיים עליי. זה דו? כן, אחד מהם כאילו לא גושים, והם יודעים איפה אתה, הם ממש קרובים אליך. הם בתוך המבנה הזה, הם בתוך הבית הזה. חכה, אל תלחיץ אותי. רק שלא יראו אותי, יפסיקו לראות אותי, חכה. תאבד שנייה את הקארד? אני רואה איפה. לא, מה זה? נו. נראה לי מאחוריך. הם מאחוריך, זה. איזה אבא לי. אני רוצה להרים את הקטע, חכה, אל תחפור לי עכשיו. מה אתה רואה? עכשיו אני אקח את כל מה שלקחת לי, לא? או שחלק מהם בזבז? כן. זה רק שלא שם. זה רעיון, תקוות. מה אתה עושה עם שוטגן? הנה, מה יש לך? חפרת לי בשכל. אבל מי... עכשיו הרמתי את הקארד, אבל להרים אותך? כן, תרים אותי. ומי אמר שאני רוצה? כן? אתה לא שאלת. אתה רוצה להרים אותי? כן, מה אני עושה? צילום, סתם. תקיף את עצמך, שלא יראו בך. לא! יס, איזה מזל. יאללה. תקיף את המכונית. לא נורא, נו, יאללה. עכשיו תחשוב לקבלות, תחשוב, סבבה? תחשוב אם תקבלות. יאללה, ביי, מהר. תמיד! לא ביקשת כלום, ביי. לא, כמה צפייר אין לי. תמיד, יש אחי. תשאל רגע, אתה לא שואל, מה אתה רוצה? נגיד את השוטגן שלי, אתה יודע מה, אתה AR שלי, אני רוצה AR. לא היה לך אייר, אם היה לך אייר אז הוא בטח שם, מיום שלקחתי אותו. שמע אותי, קח אותו אם הוא שמה. אחי, יש פה מלא לוט, אני אומר. אז יופי, אז עכשיו אתה עוזב אותי סוף סוף? כן או לא? אני צריך כדורים. רק יהיה לך מודי. כדורים? אתה לא שאלת, חמוד. זה רגע, נראה לי יש כאן אנשים. כדורים? מה? בא לך להביא לי כדורים? כן, חכה רגע, בוא לכאן. בוא אליי שנייה. רגע, בוא, נו. אני... בוא לכאן. רגע, יאללה בוא. בוא אליי מהר. יש פה סלאפ למטה. בוא כבר. כנס פנימה. לא! כנס, אל תדאג, תכנס. קח, אתה לוקח? תברח. לא, אחי, אחד נוק, אחי. באמת אחד נוק או שהוא אפס? לא, כי נראה לי מטרדים. לא אחי, מאיפה הוא בא אליי? אתה רואה, הם כבר פגעו בי. מה? מה? נו באמת, ניצחנו. וואלה, היינו מקום 50? נייס, לא? טוב, נחזור אליכם שהמשחק הבא יתחיל. טוב חברים, חזרנו אליכם במשחק הזה. נראה לי. חכה, נגיע אליך, אולי ככה תוכל להשיג טיפה לוט, תעזוב אותי. אז אני אקח לך את הלוט? רוצה לבוא אליי? כן. תנצל את זה. או שלא. אל תבקש ממני לקנות לך דברים, כן? לא פיסטולים, לא עניינים, כן? לא,
אותי. לא, אולי רק גיף. לא, גיפט לא, גיפט לא. אל תגזים. טוב, נראית אליך שאתה לא... גיפט לא. למה אני אומר לא? גיפט. כן. רגע, יש שם את הזה של הפיסטול בכלל? למה שאני אקנה ועוד אני אביא את זה לך, אתה קולט? אתה יכול לעשות לי דאבל ברל? אני מת! עד שנגיע לדאבל ברל, מורידים אותך. איזה חמודי, מודי. ממה אני אוריד אותם? מאותו עם פיקקס? אחי, נו באמת. חכה, מה אני אוריד? עם פיקקס, תן שנייה להשיג משהו. לפני שתי זה בן אדם רע. מי? למה? נראה לי הוא בן אדם טיפה חכם, לא? אבל לא רציתי לו יחס טוב. אלי, יחסית זה 20 HP? לא, לא! אימא'לה, אחי, הוא לא פגע בי! זה מאחוריך, תפגע בו, נו! הוא שמה! מה אתה רוצה? אני פריסטול? אחי, הוא קנה את הפיסטול! וייט! יש! נוקט אאוט! יש! ג'י. ראית אותו עם הפיסטול? הנה, פיסטול נייס! איזה כיף! תתתי אותי. עכשיו, אם תרצה אותו, מה, אני אצטרך לקנות אותו? המשחק הזה... מה? היה לי חבל לעשות. אני עם הפה שלי. איי. טוב, נראה לי נעשה עוד איזה משחק אחד וזהו. נחזור אליכם במשחק? נראה לי. וחזרנו אליכם במשחק הזה. נראה לי. אוקיי, כמו שנחתתי. איפה נחתת? נו. או, יס. נראה אם בהחלט תקבל את זה. מה, הוא לא שם לב שהיה פה נשק? לבוא אליך? נשק? אולי. כן. רגע, יש כאן נראה לי מישהו ראיתי. רגע, חכה שנייה. אני אלך אליו. חמודי. וואו, איך פספסתי את זה? איפה הוא? לא ראית איך פספסתי את זה? איך יראה? אני לא יודעת. הוא פגוע? מת? תביא את הים. לא חייב את הים? כן. מה, אפשר אותו? לא. תביא את הים. אפשר את הים? כן. אוקיי, רגע, אתה צריך עזרה? נבוא אליך, יאללה. עשית בכלל, קילים? בוטים מורידים אותך, באמת. לאיזה רמה הגענו, ברו נינג'ה. הופה, כמה פגוע, נוקט אאוט. מה, לקחת לי את הנוק של הבוט? אחי, די לקחת לי את הקילים. ניקח לוט. איזה שילד חמודי? קח. אתה צריך? אוקיי. דקה, נסדר לנו את הלוט, בכיף. אוקיי, רגע, שנייה, יאללה. לא. או, איזה כיף לי. ירוק, כחול? בגלל זה אתה לא מבקש אותו? למה אם לא היה לך היית מבקש? מה זה הדבר הזה? היית מבקש? זה ממש... בוא נראה. איזה כיף לי, איזה לוט. יש לך מיניס? לא. אתגר כן, לא, אתגר כן. כן. לא. כן. אתה מתקדם היום? יאללה, נו, תתחיל לזוז. מה, יש לך? שאני מחזיק דברים. ביקשת משהו? אפשר לקחת את הנשק הזה שמפיס אותך לאחור? מה? אפשר את הנשק הזה שמפיס אותך לאחור? מה? טוב, כן. תודה רבה. נו. תשמור את זה ככה. מה אני עכשיו גם עגלת קניות בשבילך? לא, אם אני לא רוצה לשמור את זה, לא שאלת. אתה רוצה אבל? מה? לשמור את זה? את מה? את זה? איך קוראים לזה? מדקיט, את זה. כן. רגע, יש כל קצת כדורים לנשק הזה? איזה? זה מפיץ אותך. זה? אלה? לא. כן? כן.
כל היום, כן, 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 כן. דגרה, כן. נו. וואו! עכשיו איזה לוט יש לי. נכון. אנשים, תחפה עליי. לא, זה לא נראה. מלא, לחצת אותי. כן. באמת? אתה לא רואה שהוא לקח לך מול הפנים? נו, למה אתה לוקח לי קילים עכשיו? איזה לקח לך כאילו, אתה לא... מה? אוקיי, כן. אחי! מה? בומן! פגוע! פגעת משהו? בינתיים לא. בינתיים? תראה, אחי, תראה כמה פוגעים בי, מה אתה עושה? פגעתי במלא אחד, פגעתי באחד כאילו... יש לך שילדים? כן, זה קצת אבל... אני יכול לקחת מהשילדים שם? אני יכול? בבקשה, נו. רגע, בוא, אחי, בוא. הוא פגעו, אחי, הוא לא פה, אבל למה אתה לא בוא לסתום לי? ווייט, נוקט אאוט. אוקיי. בוא נתן לי, אתה רוצה שתגיע, אתה רוצה שתגיע. אבל החבר שלו פה, לא? הוא לא פה. אוקיי. בוא נתחיל את זה, נו. רגע, תן מעלות. מה לך להחליט אותי? כן. חבר שלו בא לפה אבל, או שהוא יורה עליי. אז עוד חבר שלו. אחי, למה שלא ננסה להוריד את חבר שלו? איך לקחו אותו? הוא יבוא לפה כנראה, יש לך לעשות דברים להגיד לי? כנראה, נכון? כנראה, אליה. תראה כמה אני פוגע בו. תחפה עליי. פגעתי בו מלא. הופה! אחי, איך אני מפר... איך זה לא... או ש... טוב. יש לך מדקיט? איזה מדקיט? שמעת, לא? אולי היה לי ואולי השתמשתי. מה, זה צריך... לא הבאתי לך מדקיט אבל? לא, אני לא יודעת. תראה זה יש שם, אם יש שם מדקיט. יש פה מדקיט. יש שם? אבל תראה כמה HP אני. מה אני אעשה, אחי? אתה לא, אתה יחסית הרבה HP, לא? סתם. מה אתה רוצה? לא תקפל. יש שם. מה יש שם? זה. זה, אחר כך לא ביקשת את הלוט, נכון? זהו, מה, אני עשיתי קילים עניינים, לא? אז יופי, תודה. נו, אבל די, אל תבקש, פליז. מה יש לך? תגיד לי מה יש לך. תראה. מה זה? תראה. סקר? תראה, איזה סקר. תראה. תסתכל מה זה. זרוק אותו. בא לך לזרוק את הנשק הזה, שמעת עכשיו? איזה? איך קוראים לו? מה שמעת? איך קוראים לו אבל? תכניס ככה... איך קוראים לו? אין לך שם אליו, נכון? אז יופי, מה אתה רוצה? רגע, תגיד לי איך קוראים לנשק. לא, אל תהיה כזה. לפחות תראה לי איך הוא נראה, תסתכל, אתה רואה נשק שהוא נראה יפה וזה. זרוק אותו. זה? את זה? זרוק את מה שהיה מקודם, את הקומפט הזה. זרוק אותו. איזה קומבט? מה קשור קומבט? תגיד, אתה מעודכן? לא יודע, זה מה שקראו. איזה... לא את זה. לא את זה. כן, זרוק את זה. אוקיי, נזרוק, אז לא את זה, נזרוק. לא את זה. אני לא רוצה שאני אוותר עליו. נו, כבר! לפחות תביא לי עליו משהו. זרוק לי אותו. נו, באמת. אין מה לעשות, אוקיי. תסתכלו מה אני... תעזוב רגע, זרוק אותו. לא, זרוק שנייה את הלג'נדרי. זרוק אותו רגע, הנה, אפילו מפה. תסתכלו על מה אני מוותר בשביל הסרטון. אז בבקשה תפרגנו בלייק ובסאב. את זה אני יכול לפחות? כן. באמת תודה. אני יודע, אני נחמד. ממש נחמד. אתה בטוח שלא התבלבלת ולא נחמד? מה אתה לוקח משם העלות גם? מה, זה העלות שלי. איפה רשום העלות של ברול נינג'ה? בוא נינג'ה. ברול נינג'ה בא? יש לך שילדים להביא לי לשמור? ממש. טוב. יאללה, נו. זה מעצבן אתה, בוא הנה כבר. חכה אירוע עליך, נראה לך מה זה. מה אתה רוצה? לאן אתה הולך? נו, תיסע טוב. בוא לפה. תלך. מה זה? בוא לפה, בוא. אתה בא איתי? או ביי? בוא לפה. מה? אתה רוצה לבוא לפה? כן. איי. אחי, טוב 18, אני 5 קילים, אני לא יודעת. כמה קילים אני? אני 4 קילים, אתה קיל אחד. באמת. תסתכל משהו. חכה. נייס.
רגע, חכה. נעשה ככה. מה אתה עושה? חכה, בוא נצא שבלות. אוקיי, יאללה, בוא ניסע. תקשיב. לא. לא הבנת את זה עד עכשיו? איפה? תפעיל את המוח. מה לך, לא לגעת בדרופ? לא לגעת? כן, לא לגעת בו. כן, יאללה. גם בעלות אין את זה, כן? לא, אמרת לא לגעת בדרופ. אמרת רק גם... אתה לא רוצה לגעת בעלות ובדרופ? כן. למה אתה אומר לי ככה? כן, אתה משהו, אתה. לא תקבל. לא תקבל. איפה הדרופ? דרופ. וואו. זה זכורה. תודה לפחות שלא נגעתי. תודה, אני רוצה שתודה. תודה? אתה מזמן את אני מוזמן? אוקיי. היי! אתה משהו, אתה. אתה משהו. אני יודע. משהו לא משהו. בוא נלך לזה נראה. בוא רגע. מצחיק. אוי, נו באמת. אם נעשה ככה. נבוט, רגע, מה זה סמג'י? אוקיי, אני אעשה ככה. איפה אתה? בוא נלך לזה. איפה? זוז! נו כבר, כמה זמן, נו, שלא ירד לי עכשיו את שפי. רגע, אני בא יש לך מיני? לא, לא. אמרת קודם שיש לך שילדים, לא? אמרתי יש פה שיט. איפה הוא? מי? האיש הזה. איזה איש? לא, תקבל. שכן תקבל. נה וננה, יאללה, ביי. יש לך פה שהיה דרוף שיט. איזה שילד? ששתית אותו. או לקחתי אותו, ששתיתי אותו. סתם. זה מלך הזה. יאללה, בוא. יאללה, אתה בא? אחי, הסיכוי שלנו לנצח מאוד טוב. אז הוא חלף לפספס המשחק הזה. איך לא נפספס את המשחק הזה איתך? תסביר לי. הופה! איפה? רק שלא נותן לי סנייפ! אם יש לו סנייפר. וואי, אתה לא... אחי, עכשיו גם מפה! אחי, שלא... בוא אליי, לא, עזוב, בוא רגע אליי. אני ממש קרוב. איפה אתה? בוא אליי, אתה רואה איפה אני? בוא אליי. פשוט בוא אליי, עזוב את כולם, רק בוא אליי. איפה? אני רוצה נו, מה, בטח, ממש, בוא רגע. מלא, איזה פחד, בוא אליי. איפה הוא? אני יכול לבדוק. זה לא נורמלים. מה איפה הוא? אז תראי איך אני עושה לו. יש לך סנייפר? כן. בוא אליי שנייה. לא, זה לא בזון, מה אני שם לב? איך לא שמתי לב? הופה. בואו נבוא הופה. שיט אחי, זון. תקדם, בוא לפה. שהוא לא יברח, אחי. הופה. אחי, מאיפה הוא בא? אני מת אחי, אין לי שיט, אני מת. עליי! ולא עליי? רק עליך, נכון? בוא. אחי, יש שם בחבר שלנו, זה מעצבן. אחי, אני מת. ואני עושה, אני לא מת. וייט. איי. אבל זה הסרטון חברים, אל תשכחו לפרגן בלייק, בסאב, להפעיל את הפעמון. ויאללה ביי, נתראה בסרטון הבא כאילו. ויאללה ביי.